הלילה ירד על העיר הקטנה. בחדר קטן ישב אדם בשם אליה, כתפיו שמוטות, עיניו כבויות. זה היה יום ארוך של כישלונות. המעסיק הודיע לו שהוא מפוטר. התשלום שתכנן לקבל מאדם שהבטיח לשלם, נמחק, יחד עם אותו האדם שנעלם מהמדינה. ואז, כאילו זה לא מספיק, קיר בביתו נסדק פתאום, והתיקון שהוזנח חודשים הפך לבעיה דחופה. הכל התפורר לו מול העיניים. אליה הביט לשמיים דרך החלון. ריבונו של עולם, למה? כמה עוד אפשר? אם יש משהו אחד כאן לטובתי, תן לי סימן. אני פשוט לא מבין אותך יותר. הוא נשכב על המיטה בעייפות, ועיניו נעצמו לאט, כמעט בכאב. פתאום, תחושת כלילות עטפה אותו. הגוף שלו, שהיה כבד ועייף, הפך לאוורירי, רך, כמו עלה שניסה ברוח. הוא עלה למעלה, מעל גגות העיר, מעל העננים, עד שהגיע אל מרחב מלא אור שאין בו שמש, אור ששייך לאמת עצמה. מולו הופיע מלאך, פשוט, שקט, אבל עם מבט חודר עד הלב. אליה, אמר המלאך, בוא, יש הרבה דברים שעליך להבין. הם נכנסו לאולם עצום מימדים, מלא במסכי זכוכית ענקיים, כל אחד זוהר ברגע אחר מחייו של אליה. המלאך נגע באחד מהם. המסך הראה את אליה מול מנהל העבודה שלו, שומע את המילים, אני מצטער, אין יותר תקן לתפקיד שלך. הכאב של אותו יום חזר אליו, הבושה, הפחד, חוסר האוויר. המלאך אמר בשקט, ביום הזה ניצלת. על המסך הופיע רגע אחר, תאונת דרכים קשה בצומת שאליה היה עובר בה בכל יום בשעת החזרה. אם לא היה מפוטר, הוא היה מעורב בתאונה הזאת, והיה מאבד את חייו. המסך הבא הראה ויכוח קשה עם חבר קרוב. דלת נטרקה, החברות נשברה. המלאך אמר, חשבת שזה עונש, אבל תראה מה קרה אחר כך. המסך הציג את אותו החבר אחרי המריבה. מדרדר לחובות כבדים, מבקש הלוואות מאנשים מסוכנים. משתמש בשמו של אליה כערב, בלי רשות. המריבה הרחיקה את אליה מצרה שהייתה הורסת לו את החיים. מסך נוסף נדלק, מוצג בו ביתו של אליה. הקיר הסדוק, המים שחדרו, הכעס והתסכול שלו. המלאך אמר, בגלל הקיר הזה, לא יכלת להרשות לעצמך את החופשה שתכננת. אליהו הנהן בעייפות, הוא זכר כמה כעס שהוא איבד את הכרטיסים. המלאך הרים את ידו. תראה מה היה קורה אם היית נוסע. על המסך הופיע אליה אחר, הגרסה שלו שכן נסעה. הוא ישב בבית קפה במדינה זרה, ומולו אישה יפה, חיוך מושך, מבט שאפשר לטעות בו כחם, אבל הוא היה צלופחי, מיומן. הם טיילו יחד, היא צחקה, היא התקרבה מאוד אל אליה, ואז נעלמה, יחד עם כספו וכרטיסי האשראי שלו. ואז המסך המשיך והראה לאליה שהיא הופיעה בתחנת המשטרה, בוכה, רועדת, מציגה את עצמה כקורבן. הוא איים עליי, הוא לקח ממני כסף, אני מפחדת ממנו. השוטרים הובילו את אליה באזיקים לתוך תא קטן ולח, מבולבל, אבוד, בודד בארץ זרה, ללא כסף, ללא חברים. המלאך הביט בו באהבה כואבת. אם היית נוסע, זאת הייתה המציאות שלך. הקיר שהתמוטט היה מחסום, לא מכשול. אליה ליטף את מצחו, מנסה לנשום. אני חשבתי שזה פשוט חוסר מזל, הוא אמר. זה היה כדי להציל את נשמתך, השיב לו המלאך. המלאך הוביל את אליה למרכז האולם. אליה שאל בקול שבור, אז למה? למה אף פעם לא אמרתם לי? למה הייתי צריך לסבול את כל זה? המלאך חייך חיוך רך, מלא הבנה. אם היית יודע הכל, לא הייתה לך אמונה. אתה רואה רק קיר שנשבר, אני רואה שערה שנמנעה. אתה רואה חבר שהתרחק, אני רואה בור שנחסכת ממנו. אתה רואה פיטורים, אני רואה חיים שנשמרו. אליה הוריד את מבטו. אז כל מה שחשבתי שהוא רע, בעצם שמר עליי? לא הכל היה טוב, ענה לו המלאך, אבל שום דבר לא היה נגדך. האולם נמס כמו ערפל בבוקר. אליה התעורר, אותו הבית, אותם החובות, אותו הקיר, אבל משהו בפנים היה שלם יותר מאי פעם. מה שנראה לנו ככישלון, הוא לפעמים החסד הגדול ביותר שהחיים נותנים לנו. אנחנו רואים רגע בודד, אבל למעלה
רואים את כל המסע שלנו.